יש באותו פיק סמי, הלילה זה חייב לקרות. כן היום אתפוס לי את היד וקעליו, כן היום אתפוס ארץ הבעת פניו כשיראה את השמלה שלי, ואז נהיה מאושרים כל כך. ובלילה מיוחד הוא יצפה דווקא מסתדר חבו של כף אחד, כמו גבינות ברי וחמה בבגט. אם אמא הייתה יודעת הייתה שמחה, חווה שלא מבדילה בין חסה לשמיכה. אבי בכלל לא נמצא בסיפור, כשהייתי קטנה מתנה כיצד הבור. אני יותר מדי מוזרה, בטח חושב שאני פרה. אבל מספיק עם כל המחשבות הללו, כי אני בדס ויש לי אש בפות. רוצה מי להיות גיבור, הכי שבעולם, לתפוס אותם ולא כמו הכלני שמע, בוא נצא לדייט. מה זה לא צורכים מהכוס של האמא שלך? עשי לי התקף לב. סלום! למה אתה חושב ככה? כי אסף מחכה לנו. לא, אסף מהלימודים. בקיצור, יצא משהו חדש במקדונלדס שאנחנו חייבים לטעום. אני לא כזה אפוננט דונלד. אוקיי. כן, שכחתי שאתה פיינשמייקר. כן. טוב, אז מה אתה עושה עכשיו? ליטרלי כלום. אז בוא לסיבוב. טוב, נודניק. מה הדבר המדהים שיצא שאת מתה לנסות? אוקיי, אז יצא משהו חדש במקדונלדס לכבוד הרמדאן, וקוראים לזה מק גפן. מה? מק גפן. רוצה להגיד לי שמקדונלדס פשוט לקחו לחמניה ודחפו לתוכה לגפן? כן. לא. כן. לא. כן. לא. כן, כן, כן!
מת על הבן אדם הזה, פאקינג מנגן, כותב הכל לבד, מנגן בגיטרה, קלידים, בס. תופים? לא, זה חבר שלו, אל תגזימי. אהבת? אז מה הכתובת של המשמו? מי? נו, את יודעת. אסף מהלימודים. אני אשאל. תזכיר לי מה זה אומר בשבי אחד? שהדר לא הגיע בטח. מוזר. מה מוזר? פשוט תקשרי לה וזהו. בסדר, נודניק. לא עונה. תגידי, רוצה אולי שנלך שנינו לבד? נראה לך? אסף הוא הגסטרונום של החבורה שלנו. כחבורה. אי אפשר לטעום דבר חדש בלעדיו, באמת. גסטרונום זה לא הדבר הזה בצבא שמגישים ממנו אוכל? כן. התכוונתי לדבר השני. הדבר השני. חלנסקי. סבבה. מה עושים? פשוט תקשרי לאיזה חבר אחר שיש לו את הכתובת וזהו. איפה יש להם? אין להם. טוב. אני נוסע בינתיים לתחנת דליקת שעתון, גסטרולוג, יעיל וטור עולם, סבבה. גבר, אתה יכול לזוז קצת אחורה? קצת. עוד. עוד קצת, יש לך? עוד. שלב. לא הבנתי, אתה כאילו... אותת אותי במושבה לאט לאט כדי שאתה תוכל לתדלק? שאני אזוז? לא, תישאר שם. דבר לא מה לי לעשות! שירו, עזוב אותם. הוא סתם פישר, בסדר? הוא סתם. נמאס לי קודם כל חד הזה. Well, hello there. שיט, יואו. מה קרה? הכל בסדר? כן, לא, פשוט נזכרתי ששבוע שעבר הייתי צריכה להקפיץ משהו לאסף והכתובת שלו נשארה לי בווייז. אל תכעס עליי. פליז. שניני. די. על מה שאני קלרה הלב. אין לי שם אמצעי ואני לב בלי הד, יאבל. ואת גם לגמרי התעלמת מהרפרנס של הרמז, אבל לא משנה כרגע. מה?
אתה אמרת גברת ארגמן, לי הייתה על מה שאני. כן, גם לי פשוט, לא יודע, יש שתי גרסאות אמריקאית, אירופאית. יואו, איך אהבתי את הרמז, אתה לא מבין. סלחה בעלי המלך? סל חרדלי המלך? מונוקול. מה? איפה היינו? כן, אז אני אסלח לך בתנאי אחד כמובן. שתגידי שאת קקי פשטונה. אני קקי בפשטונה. יפה מאוד. מה הכתובת שלו? הרצל 25. שלום לכם ידידיי, רוצים לשחק? כן. חצופים מוקסילים, כמדומני שאינכם מבינים לאן הגעתם. אם תסרבו, החבר שלכם פה מות יומת. יאללה, אנחנו חייבים להציל אותו. אחרת מי יספר לנו על המורכבות של המגפן? זה המטומטם הזה, מה זה? למה נשמע כמו ג'פר? אני אקח לכל אחר הזה, יאללה ביי. מי אתה? מה אתה רוצה? את זה תגלו בהמשך, אל תדאגו. אך כעת ענו על חידתי. אם תצליחו, תתקדמו שלב אחד ותצילו את החבר הלא יוצלח שלכם. אם תטעו, בואו פשוט נגיד שלא כדאי לכם לטעות. אוקיי. אז החידה הולכת כדלקמן. כמה פוקימונים יש בדור הראשון? א', 140, ב', 150, ג', 151, ד', 392. ובכן ידידי יקרת, כמובן שהתשובה היא 150, אפילו בשיר אומרים 150. או יותר בשבילי, מאמן פוקימונים, כן זה גורלי. כן? אז זהו שלא, שכחת את מי הוא, והוא 151. מה אתם נותנים כיפים כמו איזה שני זעתותים שמצאו למרות הכל את האפיקומן? עומדים למות! אני אומר לכם, עוד כמה שניות השעה תהיה 6:30, וזה אומר שעברו בדיוק 5 שעות מאז שהברנש פה ננשך. אז יחד תספרו 1, 2, 3, בום! הוא מת! והפך לזומבי! היי סטקסי, בוא נרקוד.
יש לך משהו על הפנים. זה נראה שהוא בעל את ראשו. אכן. כנראה שהוא כבר לא יעמוד בראש חברה גדולה. לא. אם הוא היה ירק, הוא לא היה ראש חור. אוקיי, סיימנו פה? כן, סליחה. לא כל כך מהר, מתוקים, שכחתם ממני. לא, ילדה, אל תלכי לשם. לא, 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 זה מאוד מסוכן, לא! אסף, למה? כי ראיתי את זה פעם באיזה סרט, זה נראה לי מגניב. לא, יא טמבל. למה אתה מתעלל בנו? כי אני אוהב אותך. אני תמיד אהבתי אותך. עוד מאז שהיינו ילדים קטנטנים. אנחנו הכרנו לפני חודשיים. בדיוק, את לא שמת לב אליי. אבל אנחנו מכירים כל החיים. לפחות אני מכיר אותך. כן, תמיד הייתי שם. שומר עלייך מרחוק. את זוכרת בכיתה ח' ששלומית כהן כתבה את השם שלך על השירותים של הבנים, וכתבה לך שאת זרזורה, ואז פתאום, פוף. המורות בבית ספר לא ידעו מה לעשות. אז הם אמרו שנעלמה. כן. באמת? כן. את עשית את זה בשבילי. אני אעשה הכל בשבילך, בייבי. גיים אוף. טוב שנזכרת באמת. סורי, אני פשוט... היית תקוע בכל מיני מחשבות. מה? כאילו... איזה מחשבות? את יודעת, נכון בטלנובלה הבאה, ששרון אלכסנדר החליף את יואל צפיר, ואז עופר שכטר היה כזה, אבא, השתנית. את רוצה פשוט לבוא איתי למקדונלדס? כן? כאילו, לא נראה לי שאסף יצטרף אלינו. שתי מגפים, פליז. אוי ואוי. לא צוחק.
אוי. שנעזור לו? נה. את רוצה אולי שנלך לברגר קינג? אני מניחה. טוב. טוב. Hail to the king, baby.